ראשית, באתי לכאן לעשות הערכת מצב לאור התוקפנות של Ministro de חיזבאללה. Defensa israelí Nasrallah. זה כבר לא Hezbollah está a התגרויות, זאת punto de תוקפנות. cometer un grave error. יורים. לשמחתי, Beirut אני puede רואה terminar en la תגובה misma מאוד situación מאוד que Gaza. איכותית ונכונה של הכוחות, והתוצאות הן שיש הרבה מאוד נפגעים לחיזבאללה, ואנחנו ממשיכים ומכים אותו. ההיערכות, כמו שלמדתי אותה באוגדה, בחטיבות, היא היערכות מאוד טובה, משולבים באנשי סדיר, אנשי מילואים, והתוצאות הן תוצאות טובות. אני אתמול בערב הייתי במרחב הדרום, למדתי את הדברים, הייתי עם לוחמי גולני ואחרים בשטח. ואני אומר כאן לאזרחי לבנון, אני כבר רואה את האזרחים של עזה הולכים עם דגלים לבנים לאורך החוף ונעים דרומה. וחיזבאללה